איתנו, אנחנו ממשיכים הלאה בישראל. אין ממשלה כבר קרוב לשנה. המשמעות הישירה היא שיתוק פעילות משרדי הממשלה. התקציבים נעצרים, הקיצוצים נעשים, ותוכניות רחבות ומקיפות נבלמות. מה ההשלכות במצב כזה? ומי הנפגעים הישירים איתנו באולפן? גיא אליהו, יושב ראש האיגוד הארצי למנהלי מחלקות הנוער ברשויות המקומיות. שלום. שלום, אורן. טוב, בוא נדבר רגע על המשמעויות, קודם כל על פעילות שלכם לטובת מי שלא מכיר. מדובר בחינוך הבלתי פורמלי ברשויות המקומיות שעכשיו נמצאות על סף קריסה, קצת על מה שאתם עושים וקצת על מה שעשוי לי. אני אסביר קודם כל מה זה חינוך בלתי פורמלי. חינוך בלתי פורמלי נועד לקדם פעילות של זיקה למדינה, לחברה, לקהילה, וגם העצמה של בני נוער ומימוש הפוטנציאל שלהם. עוד נקבע בדוח מבקר המדינה ב-2009 שפורסם ב-2010 שהמדינה לא משקיעה מספיק בחינוך הבלתי פורמלי, ויש שונות גדולה מאוד בין רשות לרשות, פערים מאוד גדולים. כלומר, כל רשות לוקחת את זה לכיוון שבו היא רוצה לפעול. נכון להיום זה תלוי ראש עיר מכוון, ותלוי רשות אם יש לה את החוסן הכלכלי ואת היכולת להשקיע בחינוך הבלתי פורמלי. רשויות עניות באופן טבעי הילדים בתחומה חד משמעי. אני בא מניח מפתח תקווה, רשות פתח תקווה, עם רשות עם חוסן כלכלי, יש את האפשרות, יש ראש עיר מכוון לזה, משקיע. היום אני רואה מתפקידי, אני רואה רשויות אחרות, אם זה במצפה רמון, מזכרת בתיה, אלפי מנשה, מקומות אחרים, אין שם, אין השקעה בחינוך הבלתי פורמלי, כי אין יכולת כלכלית, לא שראש עיר, לא שהוא לא בכך מעוניין להשקיע בזה, אבל אין לו אפשרות כלכלית, מבחינת כי הרשות היא כרשות ענייה. ומה שקורה הוא שהחינוך הבלתי פורמלי, שנועד בסופו של דבר לצמצם פערים, נועד לאפשר מוביליות חברתית ולתת מתן הזדמנויות, בסופו של דבר החינוך הזה מגדיל את החינוך הבלתי פורמלי, מגדיל את הפערים בין ילד לילד, בין ילד שנמצא במקום שיש אפשרות להשקיע בחינוך הבלתי פורמלי לבין מקומות שבפריפריה, במקומות שהם יותר מוחלשים. אז בעצם מה שקורה עכשיו, אנחנו רואים איזשהו תהליך של שחיקה בכל מה שקשור לפעילות ולתקציבים שבעצם מזינים את החינוך הבלתי פורמלי, אבל עכשיו מה? כמעט מכת מוות בגלל שאין ממשלה, בגלל קיצוץ מאוד גדול. המכת מוות הזאת זה כבר תהליך שהולך במשך שנים וקורה. מאז דוח המדינה נעשו דברים שמהם טיפה בים. חוק הנוער בחוק הרשויות המקומיות, שבכל רשות מקומית צריך להיות מנהל שהוא אחראי על תחום הנוער ברשות מקומית. בסופו של דבר מחלקות הנוער ברשות הם אלה שמובילות את מפעילות את התחום הזה, אבל לא התלווה לזה משאבים, לא תקציבים, לא כוח אדם, רק חוקקו את החוק. לאחר מכן באותה שנה גם גדעון סער הוסיף נוער בוחר כדרך תוכנית. שהיה שר חינוך אותו זמן, הוא חוקק את החוק והוסיף גם כדי ככל הנראה יצאו ידי חובה בגלל דוח מבקר המדינה, אבל נעשו דברים שחשבנו שיש באמת למה לצפות ויש איזו בשורה. אבל גם חוקק חוק שלאחר מכן לא הוסיפו לו שום דבר. גם תוכנית היחידה שמשרד החינוך מתקצב אותה למחלקות הנוער ברשויות המקומיות הולכת ופוחתת משנה לשנה. עכשיו אנחנו באמת בסכום מגוחך שמשקיעים בתחום. 3.5 מיליון, שזה באמת, זה אפילו, זה לעשות צחוק, אם רק בשביל לחלק את הסכום הזה ב-260 רשויות, וב-2013... המדינה לא מכירה בכלל בחשיבות של הדבר. חד משמעית לא מכירה, כי עצם זה שנמצא, זה נמצא בתקנות, בתקציב, ולא נמצא בבסיס התקציב, אז המדינה אומרת, הדבר הזה, אני לא חושבת שיש לו משהו משמעותי, לא חושב שיש בזה חשיבות עליונה, זה לא בסדרי העדיפות. וכאן לנו, כל פעם שאין לנו כמדינה, שאין תקציבים ויש קיצוצים, אז כאן לנו לשים קודם כל את היד במקומות האלה, שהם לא נמצאים בבסיס התקציב, ולקחת ולקצץ. כרגע אנחנו נמצאים גם בלי ממשלה, אז בכלל תקציבים גם לא עוברים בזמן. עכשיו, רק כדי שנבין, קריסה של אותם מחלקות נוער מקומיות, המשמעות שמה, מה מתבטל, במה סובל באופן מיידי אותו ילד שזוכה לשירות שלכם? אותו ילד, בסופו של דבר, מקבל פחות אפשרויות, פחות פעילות, פחות תכנים ערכיים, פחות פעילות של מנהיגות, פחות, הוא נמצא פחות במסגרת אחר הצהריים, ואין לו אפשרות לצורך פעילות שתוביל אותו להעצמה אישית, לביטחון עצמי, לדימוי עצמי. ואנחנו רואים, ראינו גם, ויש מחקרים שהראו, שילדים שנמצאים שם גם כן, גם ממשים את הפוטנציאל שלהם גם מבחינה לימודית, וגם זה מצמצם לנו תופעות של סיכון בקרב בני נוער, שמבחינת המדינה בסופו של דבר נתקלת בהם אחר כך בשלבים יותר מורכבים, באכיפה, ברווחה, ומשקיעים בזה הרבה יותר כסף. אז אין פה מחשבה. אבל צערי מה שקורה כרגע, ששרי החינוך
חשוב להם יותר להשקיע בתחום החינוך הפורמלי ולא בזה פורמלי, כי על זה הם רואים אותו תוצאות כבר בשנה הקרובה, בשנה הבאה, בחיני מיצב, בחינוך בלתי פורמלי, את התוצאות אתה רואה בדיוק לדבר רחוק. ואם לא בא שר חינוך עם חזון, שבאמת רוצה לראות איך משפיע על החברה בעתיד, צריך להושש את התחום הזה. עוד דבר קטן, אני חושב שגם הגיע הזמן למנות סגן שר חינוך שאחראי על החינוך הבלתי פורמלי. בעבר היה את הדבר הזה בסגן שר חינוך שאחראי לספורט, עד שמשרד הספורט עבר להיות אחד עם התרבות, ואני חושב שזה הזמן שיהיה לסגן שר תפקיד שהוא יוכל לקדם. הדברים ברורים. גיא אליהו, יושב ראש האיגוד הארצי למנהל מחלקות הנוער ברשויות המקומיות, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו סיימנו, תודה רבה.